שלום, אני ראיה, סינגר סונגרייטר, הכוכבת הראשית של ישראל גוט טאלנט. אני עכשיו הולכת להאזין לאודישן של סוזן בויין מהתוכנית בריטן גוט טאלנט. בואו נראה מה אני חושבת, אחרי שאני כמובן ביצעתי את השיר הרבה יותר טוב. בבקשה. כן. I dreamed a dream in time gone by. לא, יותר... לא מספיק מוצא. רגש! סלק! תשמעו איזה הבדל בווקליות, לי יש יותר אוקטבים. זה מרים, אימא'לה, למה היא לא עשתה את זה? זה יותר יפה. יותר יפה עדין. אוי, זה... מה זה? סוזן בויין. אם הייתי גרה שם בבריטן, אז אני הייתי יותר טובה, הייתי מצליחה, הייתי מצליחה. בואו נגיע למסקנות. אני חושבת שהיא אישה מאוד חביבה. פשוט אחרי שאני שרתי את זה, מי זוכר בכלל את סוזן בויין? אני לא.